22 שנים חלפו מאותו ערב נורא בו על מדרגות אלה נרצח חברנו לדרך, מפקדנו וראש ממשלתנו יצחק רבין, בעיצומה של חתירתו לשלום. נוכחותכם כאן בהמוניכם מהווה הצדעה לאומית ראויה לזכרו. בעבר ידענו סכנות צבאיות אשר איימו על קיומנו, כך במלחמת השחרור מעטים מול רבים, כך במלחמת יום כיפור עת נתפסנו מופתעים. עמדנו בסכנות אלה בגבורה במחיר טובי חברינו אשר יכולנו לכל אויב. מאז ביצרנו את ביטחון ישראל. היום ישראל חזקה מכל איום צבאי, קרוב או רחוק. בתקופה זו עומדים בפנינו איומים קיומיים מסוג אחר, פנימיים. הם נגזרים מהמחלוקת על עתיד יהודה ושומרון. סגנון המחלוקת מאיים להצית ריב אחים. היעדר הכרעה בה מסכן את הרוב היהודי המוצק במדינת ישראל. חובה עלינו לנהל מחלוקת זו בדרך היחידה הראויה למדינה דמוקרטית ולמסורת היהודית. ויכוח נוקב כן, הסתה ופלגנות לא, ויד המורמת לאלימות תאזק ללא פשרות. חברות וחברים, לבשתי את מדי צה"ל עשרות שנים, לחלתי במלחמות ישראל תחת אש אויב, מעולם לא שאלתי את חבריי לנשק אם הם ימניים או שמאלניים, מעולם לא בדקתי בציציות או את גודל הכיפה, גם ארץ המוצא, צבע האור והמבטא של חייליי מעולם לא היו חשובים. בשדה התופת עמדנו יחד, לחמנו יחד, ניצחנו. אנחנו עם אחד, מדינה אחת לנו, טובתה ועתידה לנגד עיני כולנו. במחלוקות הנוקבות חייבים להכריע, אך נשמר ונזהר מלאפשר למסיתים ולבני עוולה בקרבנו מלנסות להכריען, כפי שקרה במקום הזה הערב לפני 22 שנה. יצחק רבין הוביל בנחישות ובבהירות לעבר השלום ולמען הביטחון. לא טשטש את מחירי הדרך ואת בלוע המאמורות. ביושרה האופיינית לו צעד בה כראוי למנהיג, מבלי לזרות חול בעינינו. במלחמות ישראל יישם את התובנה כי על הביטחון מגינים בעוצמה וללא פשרות. במסע ומתן המחיש כי להסדרים מגיעים בתמונה מדינית, בעמידה על החיוני ופשרה על השאר. חבריי לתנועת מפקדים למען ביטחון ישראל שותפים לגישתו.
כמי שהגענו בגופנו על המדינה בשדות הקרב, אומרים הערב בקול רם, רק שילוב עליותנו הצבאית עם מהלכים בשדה המדיני יבטיח את עתידנו. אין בינינו מחלוקת באשר לזכותנו ההיסטורית על ארץ ישראל, אך לצידנו שוכן עם אחר על מיליוני אנשיו. הפלסטינים לא הולכים לשום מקום, ואנחנו כאן לעד. מציאות זו מחייבת מהלכים מושכלים להיפרדות מהפלסטינים, תוך עמידה נחרצת על צורכי הביטחון. רק כך נשמור על צביון ישראל כמדינה דמוקרטית, ביתו הלאומי של העם היהודי בארץ ובתפוצות לדורי דורות. מאות חבריי בתנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, בכירי מערכת הביטחון, אשר שירתו את המדינה בצהל, בשבק, במוסד ובמשטרת ישראל, קובעים פה אחד. ניתן להיפרד מהפלסטינים מבלי להתפשר על הביטחון. חייבים להיפרד מהפלסטינים כדי לשמור על מדינת ישראל כבדו הדמוקרטי של העם היהודי. המסלול אותו התווה יצחק, ובעיצומה של הדרך נרצח קרב אל צומת ההכרעה. היפרדות להנצחת זהותנו והבטחת החזון הציוני לדורות, או סיפוח זוחל ומוצער ואיתו קץ חלום הדורות. במחלוקת זו לא נטשטש עמדות ונקבע נחרצות, לא מספחים, נפרדים. אך ננהל אותה לאור הלקח של תקופת ההסתה ההיא ושל הרגע הנורא שהניבה. 22 שנים מאותו ערב מופלא של תקווה וסופו אמר וארור. אני מבקש להצדיע לך בגעגוע, מפקדי יצחק רבין. הלכנו אחריך באש ובמים, נתמיד בדרכך גם מחר. יהי זכרך ברוך.